מה המצב בני אנוש? תגידו. אתם מכירים את זה שאתם מסתכלים על עצמכם במראה ואתם מרגישים שאתם נראים כמו איזה גויאבה? ומי שסקר מעניין גם אם הוא מסתכל על עצמו, רואה את עצמו כמו גויאבה. גויאבה? עכשיו אני אגיד לכם למה גויאבה. גויאבה זה פרי של סתיו. כלומר, אם הבן אדם מסתכל על עצמו באוגוסט, הוא נראה לעצמו כמו גויאבה, יש לו בעיה עם העונות. תשאירו על זה. Oh yeah.